נגיד עכשיו שלום לשר לביטחון הפנים, גלעד ארדן. שלום דנה, ערב טוב. יושבת ראש הרשות לניירות ערך טוענת היום כי החקירה לא נפגמה, אבל איך אפשר להבין אחרת מההתכתבות הזאת שנחשפה אתמול? אני חושב שמה שנחשף אמש זה אחד המקרים הכי חמורים והכי מזעזעים שראיתי, של פגיעה בזכויות חשודים, נחקרים, שאני צריך להזכיר שהם בחזקת חפים מפשע, והם מאמינים שיש להם הזדמנות לשכנע את בית המשפט בכך שאין סיבה להאריך את מעצרם. אני מזכיר, מעצר הוא רק לטובת מניעת מסוכנות מהציבור או למניעת שיבוש הליכים, לא כדי להעניש את הנחקרים. ומה שנחשף אתמול בעיניי הוא מהווה עבירה פלילית. טוב עשתה שרת המשפטים ונשיאת בית המשפט העליון שקודם כל הרחיקו את השופטת ואותו חוקר מכל עיסוק בפרשה, ואני מקווה שגם תיפתח חקירה פלילית בקשר למעשה הזה. האם לאור מה שאתה אומר צריך לבחון מחדש את כל התיק הזה, גם את המהלכים הקודמים בו? אני חושב שכן, כיוון שאם רואים את הסטנדרט של חוקר בתיק הזה, ואני מזכיר שכל התיק הזה והחקירה כולל המשטרתית התחילה ונפתחה והגיעה דרך הרשות לניירות ערך, אין ספק שהפרקליטות צריכה היום לשבת מחדש על כל החומרים ולבחון שהחומרים הם אכן חומרים אותנטיים שמצדיקים את המעצרים ואת הבקשות שנתבקשו בתיק הזה. זה לא אומר שכל התיק פסול כבר בגלל האירוע החמור של אמש, אבל זה בהחלט אומר שמי שאחראי על החקירה, אחרי הפרקליטות, צריך לבחון את מה שהצטבר בעד כה. כן, בוא נדבר גם על ההדלפות מתוך המשטרה. כמעט בכל ערב אנו שומעים מה התחולל בחדרי החקירה באותו היום. יש מה לעשות בנושא הזה? יש ועושים המון, וקודם כל אני חייב לחלוק על מה שאמרת בצורה כל כך נחרצת, כאילו בוודאות ההדלפות באות מהמשטרה. הדלפות זה דבר סופר חמור שפוגע באמון הציבור בנחקרים. פעם אחרונה שחקרו הדלפה כזאת במקרה של אריק שרון שנחקר בפרשת סיריל קרן, התברר שמי שהדליף הזו הפרקליטה המלווה ליאור אגלת ברקוביץ'. פעמים רבות מי שמדליף זה עורכי הדין של הנחקרים עצמם, שהעורכי דין רוצים להתפרסם ולקבל עוד לקוחות. מי שיכול לפתור את זה, זה אך ורק היועץ המשפטי לממשלה. אני פניתי כבר מספר פעמים, דרשתי שתיפתח חקירה על ידי המחלקה לחקירות שוטרים או השבק, שתקרא לכל מי שמעורב ונחשף לחומרים, הפרקליטות, המשטרה, החוקרים, עורכי הדין, בסך הכל צריך לעשות לכולם פוליגרף, ואז אחת ולתמיד תהיה הרתעה בנושא הזה. אני מקווה שהיועץ המשפטי לממשלה כבר יפעל בתחום הזה ויפתח בחקירה בפעם הבאה שתהיה הדלפה. לי לצערי כשר אין כלי חקירה לחקור את המשטרה או לדעת מי הוא זה שמוציא את אותם חומרים שפוגעים באמון הציבור. וחוץ מהחקירות יש גם עוד ענייני ביטחון במדינה. היום שמענו על כך שכוחות הביטחון סיכלו פיגוע בהר הבית. נכון, לצערנו זה לא הפיגוע הראשון, זה הפיגוע השני או השלישי כבר שנמנע בזכות הפעילות המשותפת של המשטרה והשבק. דרך אגב, זו אותה משטרה שלעיתים יש לנו ביקורת עליה ולעיתים מוצדקת, אבל היא גם זו שנלחמת בטרור והיו לה הישגים אדירים בשנתיים האחרונות מול טרור היחידים. ואני קושר את הפיגוע הזה שנמנע ואת אותה חמולה ג'ברין ואותם מזדהי דאש, אני קושר אותם חד משמעית להסתה שמתבצעת בהלוויות. בדיוק לשם כך היום בכנסת אנחנו מעבירים את החוק שיאפשר למשטרה להמשיך ולהחזיק את הגופות, אותה מדיניות שלי כבר חודשים ארוכים שהתבצעה כתנאי לקיום הלוויות מצומצמות באישון לילה, ושאותה בגץ בעצם סיכל בהחלטה האומללה שלו שאפשרה את ההלוויה מרובת המשתתפים באום אל פחם, הלוויה שכנראה שימשה השראה לעוד חוליות כמו זו שנתפסה ונעצרה היום. נקווה בהחלט שהמצב ישתנה ושהחוק הזה יעבור. השר לביטחון הפנים גלעד ארדן, תודה רבה לך. תודה דנה, שיהיה המשך שבוע שקט.